انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني، وضمن الرد على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية استهداف لسفينة نفطية بريطانية بولوكس في البحر الأحمر بعدد كبير من الصواريخ البحرية المناسبة، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله.
לכאן ברכב בשעה 12:30 בצהריים ופותח באש לעבר מספר אזרחים ששהו פה בתחנת האוטובוס כתוצאה מהירי שבוצע בנשק חם על ידי אקדח. אנחנו מבינים שכרגע יש לנו 6 פצועים במצבים שונים שפונו לבית החולים. הפיגוע הזה הוכיח עוד פעם את התפיסה של נשק מציל חיים. אתם יודעים, בחודש האחרון יש הרי כל מיני ביקורות למה מדיניות רחבה מאוד של חלוקת נשק תיאום